אם אפשר לקבל את תשומת הלב הזה, נתחיל בשיעור. בשיעור שעבר התחלנו את החלק הרביעי והאחרון של הקורס, שעוסק במהפכה המדעית ובהשלכות שלה. המהפכה המדעית היא אחת משלושת המהפכות החשובות של ההיסטוריה, ביחד עם המהפכה הלשונית לפני 70,000 שנה, והמהפכה החקלאית לפני בערך 10,000 שנה. כמו שתי המהפכות האלה, גם המהפכה המדעית משנה לחלוטין את פני האנושות ובעצם את פני העולם, על ידי זה שהיא נותנת להומו ספיאנס כוחות אדירים חדשים. להומו ספיאנס יש היום כל כך הרבה כוח, שבפעם הראשונה בהיסטוריה הוא מסוגל גם לשים קץ להיסטוריה עצמה. וכפי שנראה בשירים האחרונים, היום יש להומו ספיאנס כל כך הרבה כוח, שאולי אפילו מסוגל לשנות או לשים קץ גם לחוקים של הביולוגיה ולא רק לאלה של ההיסטוריה. החוקים של הביולוגיה שעל פיהם מתנהל המשחק של החיים בכדור הארץ במשך קרוב לארבעה מיליארד שנים, עומדים היום בפעם הראשונה מזה ארבעה מיליארד שנים בפני שינוי משמעותי, כשאת הברירה הטבעית עשוי להחליף עיצוב תבוני, intelligent design. כלומר, יותר ויותר, נדבר על זה בהרחבה בשני השיעורים האחרונים של הקורס, אל האופן שבו היום המדע מעמיד לרשות הומו ספיאנס את היכולת באמת לשנות את החוקים הבסיסיים של איך מתנהלים החיים, איך מתפתחים החיים בעולם. מה שעומד ביסוד המהפכה המדעית, זאת ברית משולשת בין מחקר מדעי, מוסדות פוליטיים ומוסדות כלכליים, כשבמסגרת הברית הזאת, מוסדות פוליטיים וכלכליים מזרימים משאבים למחקר מדעי, ובתמורה זוכים לכוחות חדשים שמאפשרים להם להשיג עוד משאבים, שחלקם שוב פעם מוזרמים חזרה למחקר מדעי וכן הלאה. זה הברית הזאת, הברית המשולשת הזאת, היא המנוע של העידן המודרני. ומה שאנחנו נעשה בשיעור הזה ובשיעורים הקרובים, זה להבין איך המנוע הזה פועל, ולאן הוא לוקח את האנושות, על ידי זה שנתבונן לעומק, כמה שאפשר, בזמן הקצר של רשותנו, בכל אחד משלושת החלקים של המנוע, החלק באמת היותר מדעי, החלק היותר פוליטי, והחלק היותר כלכלי. נתחיל עם התבוננות בחלק המדעי של המנוע הזה, המחקר המדעי המודרני, או המסורת המדעית המודרנית, מה ייחודי בה, מה שונה בה. בני אדם תהו וחקרו את הטבע של היקום מאז ומתמיד. זה לא משהו חדש. יש אבל שלושה מאפיינים שהשילוב שלהם ביחד, זה מה שהופך את המסורת המדעית המודרנית לשונה באופן מהותי מכל מסורות הידע הקודמות, החשובות שהיו בהיסטוריה. השלושה מאפיינים האלה, זה ראשית הנכונות להודות בבורות. המהפכה המדעית, כמו שאמרנו, היא מהפכה של אי-ידיעה, ולא מהפכה של ידיעה. התרבות המודרנית זה התרבות הגדולה הראשונה בהיסטוריה, שאומרת בצורה די גלויה, שהיא לא יודעת את התשובות לשאלות הכי חשובות שעומדות על הפרק. כל התרבויות הקודמות, לפחות התרבויות המשמעותיות החשובות של ההיסטוריה, היו בנויות על איזושהי ידיעה. ההנחה הייתה, טוב, יש דברים שלא חשובים שאנחנו לא יודעים, אבל השאלות הבאמת חשובות שעומדות בפני האדם, אנחנו יודעים את התשובות על השאלות האלה. התרבות המודרנית היא הראשונה שבאה ומודה, לא, אנחנו בעצם לא יודעים, עוד צריכים לחקור ולגלות. המאפיין השני של המחקר המדעי המודרני, שמבדיל אותו במידה רבה ממסורות ידע קודמות, זה ההתבססות על תצפית ומתמטיקה בתור שני הכלים המרכזיים להשגת ידע. והמאפיין השלישי זה השאיפה להשתמש בידע כדי להשיג כוחות חדשים ולא כדי לבסס כוחות ומבנים קיימים. אז באמת על המאפיין הראשון של ההודעה בבורות דיברנו בהרחבה בשיעור הקודם. אז נעבור עכשיו באמת למאפיין השני, שזה החשיבות של תצפית ומתמטיקה בתור שיטות מחקר. למדע המודרני, למסורת הידע המודרניות, אין אוסף מוסכם וסופי של אמיתות. איזושהי שורה של אמיתות, נניח כמו שיש לנצרות או לאסלאם או להינדואיזם, שכולם מסכימים עליהם.
יש הרבה מאוד שאלות חשובות שאין לאף אחד תשובה עליהן. יש שאלות חשובות שיש אסכולות שונות שמתווכחות בשצף קצף מה התשובה הנכונה. וגם כשמתגבשת תשובה מוסכמת על רוב הממסד המדעי, האורתודוקסיה המדעית תמיד מזהירה ואומרת, זה בסך הכל התיאוריה הכי טובה שיש לנו כרגע, מאוד מאוד סביר שכשהתגלו עדויות חדשות, התיאוריה הזאת תשתנה, אולי אפילו תשתנה מאוד. אז אין למדע המודרני באמת אוסף מוסכם של אמיתות. מה שבכל זאת מגבש ומייצב אותו ביחד, זה אוסף מוסכם של שיטות מחקר, שמה שעומד במרכזן זה שני יסודות, תצפית ומתמטיקה. יש עשרות ומאות ואלפי שיטות מחקר שונות במדע, כל תחום עם השיטות שלו, אבל כשבודקים את זה רואים שביסוד רובן נמצא הצמד הזה. איסוף של תצפיות אמפיריות והחיבור שלהן ביחד על ידי כלים מתמטיים. אז נתחיל באמת עם הנושא של התצפית. אז שוב, אין בזה משהו לגמרי לגמרי מהפכני וחדש. אנשים בכל התרבויות אספו באופן יומיומי תצפיות על העולם, אבל מבחינת מסורות הידע השליטות, איסוף של תצפיות חדשות על העולם הייתה פעילות בעלת חשיבות מוגבלת. רוב התרבויות האמינו שיש ברשותן כבר את כל הידע החשוב, את הכל, כל מה שיש לדעת, ישו כבר ידע, או מוחמד כבר ידע, או קונפוציוס כבר ידע. לכן הדרך המרכזית להשיג ידע הייתה ללמוד ולתרגל מסורות קודמות. מה שנמסר לנו מהחכמים הקדומים, מה שנמסר לנו מאבותינו, מה שנמסר לנו על ידי המוסדות של הכנסייה. ומאחר שכך לא הייתה מוטיבציה מאוד חזקה להשיג תצפיות חדשות, למה להשקיע בזה מאמצים ניכרים כשבעצם יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים וצריך רק ללמוד את זה? בתרבות המודרנית או במסורת המדעית המודרנית, מאחר שבאמת המוסכמה הראשונה, המוסכמה של אי הידיעה, זה שיש עדיין דברים מאוד מאוד חשובים שאנחנו לא יודעים אותם, אם רק נמשיך לתרגל ולשמר מסורות קודמות, אז בטוח שלא נוכל להגיע לתשובות החשובות האלה, כי אף אחד לא יודע ולא ידע אותן. גם החכמים הכי גדולים של העבר, ניוטון, דרווין, איינשטיין, מי שזה לא יהיה, אם רק נתרגל ונשנן את מה שהם ידעו, אז בוודאות יש דברים מאוד חשובים שאנחנו אף פעם לא נדע. ולכן יותר ויותר מהדגש במסורת המחקרית המודרנית, מועבר משינון ולימוד של מסורות קודמות, להשגה של תצפיות חדשות. ובכל פעם, אולי זה לפחות האידיאל, שאם תצפית בהווה מתנגשת עם מסורת מן העבר, ההמלצה זה להעדיף את התצפית על פני המסורת. אם כל מה שהפיזיקאים החכמים של העבר אומרים דבר מסוים, ויש לי פה תצפית שסותרת את זה, אז אני אחזור אליה עוד פעם ואני אנסה להסביר אותה כך ואחרת, אבל בסופו של דבר המוסכמה היא שהתצפית חזקה יותר גם מהמסורות החשובות והמקודשות ביותר מן העבר. אבל זה לא שמתחילים מאפס, כמובן שלומדים את המסורות מן העבר, סטודנטים לפיזיקה או לכימיה או לכלכלה לא מתחילים מאפס, הם קודם כל לומדים את מה שהחכמים של העבר כבר גילו, אבל ברור להם, או אמור להיות ברור להם, כבר משנה א' באוניברסיטה, ואולי כבר מבית ספר, ואולי כבר מגן ילדים, שהם צריכים בסופו של דבר ללכת מעבר למה שהחכמים הגדולים של העבר ידעו, ומעבר למה שכתוב בספרי הלימוד ובמאמרים הכי נחשבים. כלומר, התצפית בהווה היא חשובה יותר לא רק מהמסורת, אלא היא חשובה יותר מעוד משהו שהיה מאוד מאוד מרכזי במסורות ידע קודמות וחשיבותו הולכת ויורדת, וזה השכל הישר של בני האדם, מה שנקרא באנגלית ה-common sense. אבל שוב, כמו למסורת, גם לשכל הישר עדיין יש איזשהו מקום במדע המודרני, אבל יש תהליך מאוד ברור לאורך 500 השנים האחרונות, שהשכל הישר נדחק יותר ויותר הצידה, ויש תחומים שבהם הוא כבר לא עוסקים עד שום דבר, חוץ מאשר להפריע לנו. המדע המודרני הולך ומתנתק מהשכל הישר. במאה הרביעית לפני הספירה, הפילוסוף סוקרטס נהג להסתובב ברחבי אתונה,
לתפוס אנשים ברחוב ולתחקר אותם על טבע העולם, על ידי סדרה של שאלות ותשובות. הדיאלוגים הסוקרטיים האלה, באמצעות הדיאלוגים האלה, סוקרטס ובני שיחו ניסו לברר מהו הטוב, מהו היפה, מהו האדם, מהו חומר וכן הלאה. ההנחה הסמויה של כל הדיאלוגים האלה וכל המסורות הפילוסופיות והדתיות שהמשיכו אותם, הייתה שמספיק שבני אדם השתמשו בשכל הישר שלהם כדי להשיב על השאלות הגדולות של העולם. גם פילוסופים נוצרים ומוסלמים ויהודים המשיכו באותו קו לנסות להוכיח כל מיני טענות דתיות על ידי פנייה לשכל הישר של בני אדם. נגיד דוגמה מאוד מאוד מפורסמת, זה אחת ההוכחות לקיום האל של פילוסופים נוצרים, שלכל דבר חייבת להיות סיבה, גם ליקום חייבת להיות סיבה, הסיבה של היקום זה אלוהים. אז זו הייתה הוכחה באמצעות פנייה לשכל הישר של בני אדם. המדע המודרני, כשהוא מתחיל לעלות במאות ה-16 וה-17, ממשיך לחלוק די הרבה כבוד לשכל הישר של בני אדם. בעת החדשה המוקדמת, אחד משני הזרמים הכי חשובים במדע היה הזרם הרציונליסטי, שהמשיך להאמין בזה שבני אדם מסוגלים לפצח את כל המסתורין של היקום על ידי שימוש נכון בשכל הישר שלהם, עם מעט עזרה או מעט מאוד עזרה מתצפיות אמפיריות. למשל, תומאס הובס, אבי מדע המדינה באמצע המאה ה-17, פיתח תיאוריה מאוד מפורסמת לגבי מצב הטבע של בני אדם, איך בני אדם חיו לפני ייסודן של הממלכות הראשונות. לפי התיאוריה של הובס, בני אדם חיו בתור פרטים בודדים שנלחמו אחד עם השני ללא הרף. איך הוא הגיע לתיאוריה הזאת? הוא לא הלך ובדק, לא עשה חפיות ארכיאולוגיות וחיפש ממצאים מלפני אלפי שנים. הוא לא נסע למקומות הרחוקים לעשות הצפיות על אנתרופולוגיות, על שבטים של לקטים ציידים, אלא הוא השתמש בשכל הישר שלו, וזה נראה לשכל הישר של תומאס הובס נורא הגיוני, שככה בני אדם חיו במצב הטבע, ועל בסיס זה בעיקר הוא פיתח את התיאוריה שלו. אבל מול הזרם הזה הרציונליסטי, הלך ועלה זרם מתחרה, שבסופו של דבר כבש את הפסגה, כבש את השלטון בעולם המדעי, שזה הזרם האמפיריציסטי, שהנציג המוקדם המפורסם ביותר שלו זה פרנסיס בייקון. בייקון טען שהניסיון להבין את העולם על ידי השכל הישר, שבני אדם כבר עושים אלפי שנים, לפחות מאז היוונים הקדמונים, הניסיון הזה לא הוכיח את עצמו, הוא כישלון חרוץ. מה שהסתבר באלפי שנים של ויכוחים אינסופיים בין השכל הישר של בני אדם שונים, זה שהשכל הישר של בני אדם שונים אומר דברים מאוד מאוד שונים. וזה מכיוון שמה שקוראים לו שכל ישר, הוא הרבה פעמים מסווה לדעות קדומות ולמסורות דתיות. במשך אלפי שנים בני אדם מתווכחים ביניהם על טבעו של האדם ועל טבעו של העולם. אחד טוען שהעולם נצחי והשני טוען שהעולם נברא. אחד טוען שטבע האדם טוב מנעוריו, השני טוען שטבע האדם רע מנעוריו. יש סוללות של טיעונים פילוסופיים ולוגיים שכולם מכירים אותם ומתיחים אחד בשני שוב ושוב אלפי שנים, ושום דבר לא זז לשום מקום. אנחנו קפואים במקום. לא התקדמנו הרבה בהבנה שלנו מאז סוקרטס והדיאלוגים שלו. כדי לפרוץ את הקיפאון הזה, בייקון טען, לא צריך עוד טיעונים לוגיים מתוחכמים. מה שצריך זה תצפיות אמפיריות על העולם. אם אנחנו רוצים לדעת מהו מצב הטבע של האדם, איך נניח חיו בני אדם לפני שנוסדו ממלכות ראשונות, לא אכפת לנו מה השכל הישר שלנו אומר על זה. מה שצריך להיות לנו אכפת זה ללכת לחפש ממצאים אמפיריים, בחפיות ארכיאולוגיות, במחקרים אנתרופולוגיים, במחקרים נוירוביולוגיים, במשהו, אבל לא בעוד טיעונים לוגיים רציונליים, שהרבה פעמים שוב הם בסך הכל מסווה לדעות קדומות. ויותר ויותר הזרם האמפיריציסטי הלך והשתלט על המדע והפך להיות המיינסטרים. ובאמת התצפיות האלה פתחו עולמות חדשים מדהימים בפני האדם, אבל כדי להיכנס בשער הזה, האנשים היו חייבים להפקיד אצל השוער את השכל הישר שלהם.
ביותר ויותר תחומים במדע, אם אתם רוצים להתקדם, שנכנסים בשער של החוג או המחלקה או מה שזה לא יהיה, תפקידו את השכל הישר בכניסה, הוא מאוד מאוד מפריע להתקדמות שלכם. אין תחום שזה אולי יותר ברור מאשר בפיזיקה תת-אטומית, ופה דווקא ביולוגיה ואבולוציה עוזרת לנו להבין למה. בני אדם התפתחו במשך מיליוני שנות אבולוציה כדי להבין דברים שנעים לכל היותר במהירות של כמה עשרות קילומטר לשעה, ושהגודל שלהם הוא לכל הפחות גודל של פרעוש. משהו שנע נניח קרוב למהירות האור, ומשהו שהגודל שלו הוא מיליונית הגודל של פרעוש, זה משהו שמיליוני שנות אבולוציה אף פעם לא נתקלנו בו, אף חוש שלנו לא מסוגל לקלוט אותו, ואנחנו פשוט לא התפתחנו, כי אין לנו שום אינטואיציה, שום שכל ישר, לגבי איך דברים מהסוג הזה עובדים. כתוצאה מזה, השכל הישר של בני אדם אומר להם, למשל, שדבר אחד לא יכול להימצא בו זמנית בכמה מקומות שונים. השכל הישר אומר להם שדבר לא יכול להופיע יש מאין, ולא יכול להיעלם עין מיש. וזה הגיוני שזה מה שהשכל הישר של בני אדם אומר להם, כי אלה היו תובנות מאוד חשובות לחיים באופן שבו בני אדם חיו מיליוני שנות אבולוציה. אם למשל אתם רוצים לצוד ממוטה, אז בהחלט נכון שממוטה, הממוטה שאתם עוקבים אחריה, לא יכולה להימצא בו זמנית בכמה מקומות שונים, לא יכולה להיעלם עין מיש או להופיע יש מעין. אם ראיתם ממוטה נכנסת לחורשה, אתם עודפים אחריה ונכנסה לחורשה, היא לא יכולה פתאום להיות בו זמנית גם מאחוריכם, או להיעלם מהחורשה ולהופיע בבת אחת בראש ההר. ולכן הקביעות האלה של השכל הישר מאוד הגיוניות לרמה הזאת. אבל אם אתם פיזיקאים שמנסים להבין את העולם התת-אטומי, איך בנוי אטום, ממה בנוי אטום, ואיך החלקיקים התת-אטומיים פועלים, הקביעות האלה של השכל הישר מאוד מאוד מפריעות לכם. כי חלקיקים תת-אטומיים בניגוד לממוטות בהחלט יכולים להיות בו זמנית בכמה מקומות שונים, בהחלט יכולים להופיע יש מאין ולהיעלם עין ויש, ולכן סטודנטים לפיזיקה שהולכים להתמחות בתחומים האלה, נדרשים באיזשהו תהליך של אימון לשכוח, לוותר על השכל הישר שלהם ולהתחיל לחשוב באמצעות כלים אלטרנטיביים. יש טענה מאוד מפורסמת בהיסטוריה של המדע, שכפי שכבר הזכרתי, כבר היוונים הקדמונים, בתקופה של סוקרטס ואפלטון ואריסטו והחברה האלה, כבר היוונים הקדמונים עמדו על סף המהפכה המדעית. אבל ברגע האחרון הם לקחו את הפנייה הלא נכונה. הם היו צריכים לבחור בין השכל הישר לבין התצפית, והמיינסטרים של הפילוסופיה היוונית בחר בשכל הישר על פני התצפית, וגרר בעקבותיו את רוב העולם האינטלקטואלי היווני-רומי, ואת הנוצרים והיהודים והמוסלמים, ולכן המהפכה המדעית לא פרוצה ביוון הקלאסית, או באימפריה הרומית, או בעולם האסלאם של ימי הביניים. בעת החדשה המוקדמת, ההוגים של אירופה הגיעו עוד פעם לאותו צומת, לבחור בין השכל הישר לבין התצפית, והם הפעם בחרו בתצפית על פני השכל הישר, וככה, או זאת אחת הסיבות, שהמהפכה המדעית כן פורצת באירופה של העת החדשה המוקדמת. אבל תצפיות לבד זה לא מספיק. התצפיות הן חומר הגלם שממנו אנחנו בונים את התיאוריות המדעיות, אבל כדי להפוך את חומר הגלם ממש לתיאוריה על העולם, על האדם, על עולם החי, על פיזיקה, על מה שזה לא יהיה, צריכים איכשהו לחבר מאות ואלפי ומיליוני תצפיות אמפיריות שונות אחת לשנייה וליצור תיאוריות. עכשיו, מסורות הידע הקודמות נטו ליצור תיאוריות באמצעות סיפורים. לעומת זאת, מה שמאוד מאוד מאפיין את המדע המודרני, זה שהוא משתדל לחבר את הצפיות אחת לשנייה וליצור תיאוריות על ידי מודלים מתמטיים, משוואות ומספרים. המספרים הולכים ומחליפים את הסיפורים בתור האמצעי העיקרי לבנות תיאוריות ולהבין את העולם. תפתחו את התנ"ך, אני לא חושב שבתנ"ך יש בלו משוואה אחת. אני לא חושב שבתנ"ך יש אפילו גרף אחד ויחיד. לא חושב שיש שם סטטיסטיקה אחת ויחידה.
וזה לא רק התנ"ך, גם בברית החדשה, גם בקוראן, גם בוודות, גם בכתבי הקודש ובמיתולוגיות של רוב הדתות והפילוסופיות של העולם הקדם מודרני, אין או יש מעט מאוד משוואות וגרפים ובכלל מספרים, זה דבר די נדיר בדברים האלה. יש חוקים כלליים שמופיעים בהרבה ספרי קודש ובהרבה מיתולוגיות ובהרבה פילוסופיות, אבל החוקים הכלליים ששולטים בעולם, יש נטייה לנסח אותם כסיפורים ולא כמשוואות מדויקות. ניתן דוגמה, למשל הדתות הדואליסטיות שדיברנו עליהן לפני 2-3 שיעורים, שרואות את העולם ואת האדם עצמו בתור שדה קרב בין כוח טוב לכוח רע, הן טוענות שהכוח הרע או האל הרע יצר את הגוף ואת החומר, והאל הטוב או הכוח הטוב יצרו את הרוח ואת הנשמה, ועל האדם פועלים שני הכוחות האלה בו זמנית, והאדם הוא איזשהו שדה קרב, שדה מערכה, בין החומר והגוף הרעים לבין הרוח והנשמה הטובים. ונכתבו על זה תילי תילים של תיאוריות ומיתולוגיות וסיפורים, אבל למיטב ידיעתי, אף הוגה או נביא דואליסטי אי פעם לא ניסה לנסח במשוואה מתמטית את היחסים בין הכוח הרע לבין הכוח הטוב. זרתוסטרה למשל לא קבע שהכוח הפועל על האדם שווה לתאוצת הרוח שלו חלקי מסת החומר שלו. זה נשמע דבר הזוי לחלוטין לנסות לנסח את החוקים של העולם בצורה הזאת. לא עומדות זאת בדיוק הצורה שבה המדענים ברוב הדיסציפלינות מנסים להבין את העולם ולתאר את העולם, לתמצת את העולם למשוואות מתמטיות ומודלים מתמטיים כמה שיותר קצרים ומדויקים. אולי הדוגמה הכי מפורסמת והכי חשובה לנטייה הזאת זה ב-1687, אייזק ניוטון מפרסם את הפרינציפיה מתמטיקה, העקרונות המתמטיים של הפילוסופיה של הטבע. השם עצמו, העקרונות המתמטיים של הפילוסופיה של הטבע, להעמיד את כל הפילוסופיה של הטבע, שאנשים כותבים עליה באמת תילי תילים של סיפורים במשך אלפי שנים, על עקרונות מתמטיים. זה אולי מתחרה טוב על תואר הספר החשוב ביותר, לא רק במדע המודרני, אלא בכלל בהיסטוריה המודרנית, מה הדבר החשוב יותר שפורסם ב-500 שנים האחרונות, אז הספר של ניוטון הוא בהחלט אחד המתחרים המובילים על התואר הזה. בספר הזה שהוא די אב קרס, אבל אפשר לתמצת אותו באמת לשלושה משפטים קצרים, ניוטון הציג תיאוריה על תנועת כל הגופים ביקום, שמסבירה את כל התצפיות שנאספו במשך כל ההיסטוריה על תנועתם של כל הגופים ביקום, מגרגירי אבק ועד לכוכבים. ניוטון טוען שאת כל זה אפשר לתמצת בדייקנות מפליאה ובקצרנות מדהימה לשלושה חוקים מתמטיים מאוד מאוד פשוטים. ששקול הכוחות הפועל על גוף במצב של שיווי משקל הוא אפס, שהכוח המופעל על הגוף הוא מכפלת מסת הגוף בתאוצה שלו, ושכאשר גוף מפעיל כוח על גוף אחר, הגוף האחר מפעיל עליו כוח שווה בעוצמתו אך מנוגד בכיוונו. וכמובן, עוד יותר טוב מהסיפורים הקצרים האלה, זה הייצוגים המתמטיים שכל כך שנועים על תלמידי פיזיקה, לפחות בבתי ספר. אחרי ניוטון, מי שרוצה להבין איך זזים דברים בעולם, וזה לא משנה אם זה כדור תותח, או שזה כדור הארץ כולו, או שזה איזשהו כוכב שמקיף את השמש, מה שהוא צריך לעשות זה שני דברים יחסית פשוטים, לאסוף מידע אמפירי על אותו גוף זז, מה המסה שלו, איזה כוחות פועלים עליו, להכניס את המידע האמפירי הזה לתוך המשוואות של ניוטון, ויש לכם תשובה מדויקת איך הגוף זז או לאן הגוף יזוז, וזה עבד מדהים. עד סוף המאה ה-19 כולם היו בטוחים שזהו, ניוטון פיצח את הקוד של היקום, רק באמצע סוף המאה ה-19 מתחילות להופיע אי אילו תצפיות שלא כל כך מסתדרות עם החוקים של ניוטון או עם התיאוריה הכללית של ניוטון, ובהתחלה מנסים לטטא את זה לפה ולטטא את זה לשם, אבל זה הולך ומצטבר, וזה פותח את השער לתיאוריה הגדולה הבאה, למהפכה הבאה בפיזיקה של מכניקת הקוונטים. כן. גם היוונים ניסו לחקור בעזרת משוואות מתמטיות, גדלים וגיאומטריה וכתובת כדור הארץ והשמש והירח, לא?
נכון, גם היוונים תמיד מציגים אותם בתור הסנוניות המבשרות שבסוף לא ביסרו, שהיו מאוד מאוד קרובים, גם הם מתחילים לפתח איזושהי אובססיה למתמטיקה, אבל למרות שיש אצל היוונים אסכולות, נגיד כמו הפיתגוראים, שמנסות להבין כל דבר עם מתמטיקה, בסופו של דבר היוונים מגבילים את המתמטיקה לתחום יחסית מאוד מאוד צר של גיאומטריה, ואפילו הבנה של תנועה, היוונים אף פעם לא מצליחים לפצח איך אפשר לתאר תנועה באמצעות מתמטיקה. מתמטיקה נתפסה אצלם במידה רבה בתור משהו, מה שהכל הכי יפה בה, זה הנצחיות שלה, זה נכונות האבסולוטיות שלה. תנועה לעומת זאת, שינוי, זה משהו שהוא לא מושלם, אבל זה משתנה, זה לא נצחים. והם לא, יש ניסיונות, אבל הם לא ממש מצליחים אף פעם לגשר על הפער הזה. ורוב התחומי מחקר של היוונים, נניח שהם חוקרים את נפש האדם, הם לא מנסים לחקור את נפש האדם עם מתמטיקה. מה שקורה בעת החדשה זה שהמתמטיקה מתפשטת מאיזשהו אזור יחסית מוגבל, מצומצם, היא נהיית ממש אימפריאליסטית ונכנסת לכל מקום. כל דבר, כפי שתכף נראה, איך לחקור אותו? מתמטיקה. גם כשזה נשאר מופרך לחלוטין, היום למשל חוקרים, לא יודע, חוקרים עושר באלף עם מודלים מתמטיים. הצמתים שהיו ביוון ובאירופה, מה הם היו? זה איזושהי מטאפורה ציורית. זה לא באמת שהייתה איזושהי ועידת פסגה של הפילוסופים היוונים, שהיה להם אופציה אחת ואופציה שנייה והם הצביעו ובחרו בזה. זה לתמצת מאות שנים של היסטוריה אינטלקטואלית של יוון באיזשהו דימוי קולע אחד. גם ביוון הקלאסית, גם בעת החדשה המוקדמת, אין איזשהו רגע בודד שבו המשכילים מצביעים בעד זה או בעד זה. זה יותר טרנדים, זה אופנות, זה נטיות שלאט לאט נחלשות או מתגברות. עוד הערה או שאלה? אוקיי. אבל זאת אומרת, מה שמדהים בסיפור הזה של המתמטיקה בעולם המודרני, זה לא רק שמחשבים באמת בעיות גיאומטריה, ולא רק אפילו תנועה של גופים על ידי מתמטיקה. מה שקורה, וזה הפריצה דרך באמת אולי הגדולה, זה מדענים ראו שכשהם נתקלים במצבים מאוד מאוד מסובכים, שאי אפשר לענות כל הניסיונות להוריד אותם, לרדד אותם, לתמצת אותם לכמה משוואות מדויקות, הם לא התייאשו מהמתמטיקה, אלא הם פשוט פיתחו כלים מתמטיים אלטרנטיביים חדשים, איך אפשר לחקור מערכות מאוד מסובכות, מאוד כאוטיות, ואפילו לחזות את העתיד על ידי מתמטיקה, אז פחות ופחות המודל באמת המדויק של נגיד גיאומטריה, של אוקלידס, של ניוטון, ויותר ויותר המלכה הגדולה, לפחות מאז המאה ה-18, באמת מי שיותר ויותר משתלט על העולם, לא רק המתמטי אלא העולם המדעי בכללותו, זה לא המתמטיקה המדויקת של משוואות חד משמעיות, אלא זה סטטיסטיקה והסתברות. מהמאה ה-18 אפשר לראות איך סטטיסטיקה והסתברות הופכים להיות הכלי החזק ביותר והחשוב ביותר, ביותר ויותר תחומים של ידע, עד שבסופו של דבר אפילו הפיזיקאים, באמת המבצר הגדול של המתמטיקה, של המשוואות המדויקות, מרימים דגל לבן עם מכניקת הקוונטים במאה ה-20 ואומרים אין. אין משוואות מדויקות, יש סטטיסטיקה והסתברות. אז זה באמת, אפשר להתחיל את העלייה המתיאורית של הסטטיסטיקה וההסתברות בדרך לשלטון בעולם הידע, איפשהו במאה ה-18. איך היא קשורה הסטטיסטיקה למה? כשאתה עומד בפני מצב מאוד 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 מורכב, שלמד כל ניסיונותיך למצוא איזושהי משוואה פשוטה כמו של ניוטון, שתסביר מה קורה פה, אתה לא מצליח, אז אתה לא אומר, טוב, אז פה אי אפשר להשתמש במתמטיקה, אלא אתה עובר לעשות סטטיסטיקה ולנסח חוקים הסתברותיים. אז אני יכול בדיוק אתן דוגמה למצב כזה, וזה יבהיר את הנושא. אחת הדוגמאות הכי מוקדמות והכי יפות, ואולי הכי חשובות גם, לעלייה המטאורית של הסטטיסטיקה וההסתברות, זה ההמצאה של קרנות הפנסיה וביטוח החיים בסקוטלנד ב-1744. באותו זמן, שני כמרים סקוטים, רוברט וואלאס ואלכסנדר ובסטר,
החליטו ב-1744 להקים קרן ביטוח חיים עבור האלמנות של כמרים סקוטים. כמרים פרסביטרנים, לא קתולים. הפרסביטרנים מותר להתחתן. והמצב היה שאחרי שהכומר היה מת, אז אף אחד לא היה תומך באלמנה שלו ובילדים, והיא הייתה מאוד מסכנה, הם היו מאוד מסכנים. ושני הכמרים האלה החליטו שהם יקימו קרן, המצאה כזאת חדשנית, שכל שנה הכמרים יפרישו חלק מההכנסה שלהם לקרן, הקרן תשקיע את ההון שלה בכל מיני מפעלים ומסחר ומניות וכן הלאה, וככה זה ייתן פירות. ואחרי שהכמרים ימותו, האלמנות והיתומים לא יקבלו רק את מה שהכמרים הפרישו, אלא הם יקבלו דיווידנדים על ההכנסות של הקרן שיאפשרו להם להתקיים בכבוד. זו הייתה התוכנית המדהימה ששני הכמרים האלה הוגים. פה מתחיל באמת התעשייה העצומה של קרנות פנסיה וביטוח חיים. אבל מהר מאוד הכמרים רואים שכדי שהתוכנית שלהם תצליח, הם צריכים לנבא מראש כמה משתנים קריטיים, כדי לחשב את החישובים הכלכליים, כמה לגבות מכל כומר כדי שזה לתת דיווידנדים מספיק גבוהים לאלמנה. הם צריכים לנבא מראש כמה כמרים ימותו כל שנה, כמה אלמנות ויתומים הם ישאירו אחריהם, וכמה זמן יחיו האלמנות והיתומים אחרי מות האבא המפרנס. איך אפשר להזזל לנבא מראש כמה כמרים ימותו וכמה אלמנות יישארו וכן הלאה? אם היינו בימי הביניים, שני הכמרים האלה, רוב הסכמים לא היו חושבים בכלל על הרעיון הזה, אבל אילו היו חושבים, היו פונים בתפילה לאלוהים ואומרים, אלוהים, אנא תגלה לנו כמה הכמרים ימותו בשנה הקרובה וכמה אלמנותים ישאירו, או מחפשים גימטריות בכתבי הקודש, או איזה שמשהו בנבואות של חבקוק, שאולי מסתיר בתוכו את המידע החיוני. אבל אלה כמרים באמצע המאה ה-18, והם לא מחפשים את התשובה, לא בכתבי הקודש ולא בתפילה, וגם לא בהיקשים לוגיים, פילוסופיים, סבוכים. הם פונים לעזרתו של פרופסור למתמטיקה באוניברסיטת אדינבורו, ושלושתם, שני הכמרים והפרופסור, מפשילים שרוולים, מתחילים לאסוף מידע אמפירי ולחשב הסתברויות. העבודה שלהם מתבססת על שתי פריצות דרך מאוד חשובות שנעשו בעשורים הקודמים. א', פריצות דרך תיאורטיות במחקר של סטטיסטיקה והסתברות, ובראש ובראשונה חוק המספרים הגדולים של ג'ייקוב ברנולי מ-1705, שחוק המספרים הגדולים אומר שגם אם קשה לחזות במדויק אירוע נקודתי, נניח מתי כומר ספציפי ימות, אפשר בהחלט לחשב את ההסתברות של התוצאה הממוצעת של הרבה אירועים. אתם לא יכולים לדעת מראש מתי כומר בודד או מתי אדם מסוים ימות, אתם כן יכולים לחשב במידה רבה מאוד של ודאות מה יהיה גיל המוות הממוצע של אלפי אנשים שונים. אז יש להם מצד אחד את הבסיס התיאורטי הזה, מצד שני יש להם גם בסיס אמפירי, טבלאות של לידות ומיתות שכל מיני חוקרים התחילו לאסוף באותו זמן, מה שנקרא טבלאות אקטואריות, טבלאות על נתוני חיים ובפרט לידות ומיתות. במיוחד חשובות להם היו טבלאות אקטואריות שהכין אדם, מדען מאוד חשוב באותו זמן בשם אדמונד היילי. טבלאות שהתבססו על נתונים לגבי 1238 לידות ו-1174 מיתות בעיר ברסלאו בפרוסיה. הוא הכין טבלאות שאומרות נניח שלאדם בן 20, על סמך הנתונים מברסלאו, לאדם בן 20 יש סיכוי של 1 ל-100 למות בשנה הקרובה, לאדם בן 50 לעומת זאת יש סיכוי של 1 ל-38 למות בשנה הקרובה. אז ובסטר ווואלאס, על סמך, עם העזרה של הפרופסור למתמטיקה, ועל סמך המחקרים האלה, מחשבים ומחשבים ומחשבים, ומגיעים למסקנה שכל שנה יש בממוצע בין החיים 930 כמרים סקוטים פרסביטרנים. מתוכם 27 כמרים ימותו כל שנה. 18 מתוך הכמרים המתים האלה ישאירו אחריהם אלמנות חיות. 5 ישאירו אחריהם ילדים בלי אלמנה, ושניים מתוך אלה שישאירו אחריהם אלמנות, ישאירו אחריהם גם ילדים מנישואים קודמים שעוד לא הגיעו לגיל 16. זה מה שהם מחשבים,
והם גם מוסיפים ומחשבים כמה זמן יעבור עד שכל אלמנה תמות או תתחתן. ברגע שהיא מתחתנת, היא מאבדת את זכאותה לדמי ביטוח החיים האלה, ובהתחשב על, על החישובים המאוד מאוד, מאוד מסובכים האלה, וואלס ובבסטר קובעים את מדרג הפרמיות שכל כומר שרוצה להצטרף לתוכנית שלהם צריך לשלם. והם מוסיפים ומחשבים שהקרן שהם הקימו, שנקראת The Fund for a Provision for the Widows and Children of the Ministers of the Church of Scotland, תגדל לסכום של 58,348 לירות סטרלינג בשנת 1765. כלומר, כעבור בערך 15-20 שנה, מדרגה שהם מתחילים לפעול. החישובים שלהם מתגלים כמדהימים בדיוקם. ב-1765, ההון החופשי של הקרן הוא בדיוק 58,347 לירות סטרלינג, טעות של לירה סטרלינג אחת בלבד. זה באמת טוב לפחות כמו הנבואות של חבקוק או ירמיהו או יוחנן הקדוש. הקרן הזאת, שנקראת בקצרה Scottish Widows, הלכה מחיל אל חיל, היא היום אחת מקרנות הפנסיה והביטוח הגדולות ביותר בעולם. היא מבטחת לא רק את האלמנות של כמרים סקוטים, שזה פלח שוק די מצומצם, אלא את כל מי שמוכן לקנות את הפוליסות שלה, והיא מחזיקה נכסים בשווי של 100 מיליארד לירות סטרלינג, שזה בערך חצי טריליון שקל. זה פרסומת של Scottish Widows. תמיד בכל הפרסומות מופיעה אלמנה סקוטית ייצוגית, שבדרך כלל לא נראית כל כך כמו אלמנה של כומר סקוטי. הסיסמה שלה זה Preparation is everything. אז אם מישהו רוצה פרסומת חינם ל-Scottish Widows. החישובים ההסתברותיים האלה, מהסוג שעושים ובסטר ווואלאס, עומדים עד היום בבסיס של מדע האקטואריה, שעליו מושתתים כל עסקי הביטוח והפנסיה בעולם. הם גם עומדים בבסיס של מדע הדמוגרפיה, שמייסד כומר אחר, הכומר האנגלי רוברט מלטוס. כמרים, בניגוד לדעה מאוד נפוצה של איזשהו איבה ומלחמת עולם בין הנצרות לבין המדע בעת החדשה, רוב הזמן, לא הוציא איזה כמה מקרים, באמת שהאינקוויזיציה תופסת מישהו, רוב הזמן הכנסייה והמדע משתפים פעולה מאוד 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 יפה. באמת כמרים מככבים בהרבה פריצות דרך מדעיות, לפחות בעת החדשה המוקדמת. אז באמת גם מדע הדמוגרפיה, שבנוי על אותו סוג של חישובים סטטיסטיים והסתברותיים, מיוסד על ידי כומר, רוברט מלטוס. מדע הדמוגרפיה בתורו הוא הבסיס שעליו צ'רלס דרווין, שלמד לכמורה, בסוף לא נהיה כומר, אבל למד לכמורה, הוא הבסיס שעליו צ'רלס דרווין בונה את תורת האבולוציה. תורת האבולוציה זה אולי פסגת ההישגים של הסטטיסטיקה וההסתברות. בתורת האבולוציה אין משוואות מדויקות שמאפשרתנו לנבא ולחשב איזה בעל חיים התפתח באיזה סיטואציה, אלא היא בנויה על כמויות עצומות של משתנים סטטיסטיים וחישובים הסתברותיים, שמאפשרים לנו באמת לבנות מודלים סטטיסטיים והסתברותיים של אבולוציה. ופסגת ההישגים אולי של הגישה הזאת. ההצלחה העצומה של תורת האבולוציה ושל ענפים קרובים שמתבססים על סטטיסטיקה והסתברות גורמת בהדרגה לאימוץ של מודלים דומים, גם בכלכלה, גם בסוציולוגיה, גם בפסיכולוגיה, גם במדע המדינה, גם ביחבל, כמעט כל תחום אפשרי. שלא מצליח באמת לפשט את העולם לרמה של משוואות מדויקות, אומר אוקיי, אז נעשה סטטיסטיקה והסתברות. ובהרבה מאוד מקרים זה עובד באמת בצורה מדהימה. ואת התוצאה של כל זה אפשר בצורה הכי טובה לראות מהתבוננות בהיסטוריה של מערכת החינוך. לאורך רוב ההיסטוריה, 90% ומשהו מההיסטוריה, שיש בתי ספר ומוסדות להשכלה שאנחנו יודעים עליהם משהו, מתמטיקה נחשבה תחום אזוטרי למדי, שרק מתי מעט למדו באופן מסודר. נגיד בימי הביניים, מקצועות היסוד שלומדים ברוב בתי הספר זה לוגיקה, דקדוק ורטוריקה, שנקראים יחד טריוויום, שלושת הדרכים, מזה לקוח המושג טריוויאלי, שלומדים שיודעים את זה על ההתחלה.
באוניברסיטאות בימי הביניים, מלכת המקצועות, המפתח לעולם, זאת כמובן התיאולוגיה. היום באוניברסיטאות מעט סטודנטים לומדים לוגיקה, עוד הרבה פחות לומדים תיאולוגיה, אף אחד כמעט לא לומד תיאולוגיה. לעומת זאת, יותר ויותר ויותר סטודנטים לומדים מתמטיקה. יש סחף בלתי פוסק במוסדות ההשכלה, גם בבתי הספר, גם במוסדות ההשכלה הגבוהה, לכיוון המתמטיקה ולכיוון המדעים המדויקים, שמה שמגדיר את המדעים המדויקים כמדויקים זאת המתמטיקה. אתם רוצים להיות מדע מדויק, זה אומר שהכלי המרכזי שבאמצעותו אתם בונים תיאוריות זה כלי מתמטי. גם תחומים שבהתחלה או בעבר נחשבו הומניים לחלוטין, כמו חקר הנפש האנושית, פסיכולוגיה, או חקר השפה האנושית, בלשנות, מתבססים היום יותר ויותר על מתמטיקה, ולכן קוראים לעצמם או טוענים שהם מדע מדויק. באמת התבשרנו רק לפני זמן קצר שפסיכולוגיה עוברת מהר הצופים לגבעת רם ומצטרפת באופן רשמי למדעי הטבע המדויקים. וזאת הסיבה באמת שלא רק סטודנטים לפיזיקה, אלא גם סטודנטים לפסיכולוגיה, לסוציולוגיה, לכלכלה, ליחבה, למדע המדינה, צריכים ללמוד מתמטיקה, ולא סתם מתמטיקה, אלא בראש ובראשונה סטטיסטיקה והסתברות. למשל, בשנתון של החוג לפסיכולוגיה פה באוניברסיטה, השנה, הקורס שפותח את תוכנית הלימודים, כמו כל שנה, זה קורס מספר 51102, חשיבה סטטיסטית בפסיכולוגיה. כל מי שרוצה ללמוד פסיכולוגיה, דבר ראשון לומד חשיבה סטטיסטית. מה פותח את תוכנית הלימודים של שנה ב'? פותח אותה קורס מספר 51307, שיטות סטטיסטיות במחקר פסיכולוגי. גם זה קורס חובה שאף אחד שרוצה להבין את הנפש האנושית ולרפא את התחלואים שלה לא יכול בלעדיו. סוקרטס או קונפוציוס או בודה או מוחמד היו משתוממים עד עמקי נשמתם אם הייתם אומרים להם שכדי להבין ולרפא את הנפש האנושית הם דבר ראשון לפני כל דבר אחר חייבים ללמוד סטטיסטיקה. אולי גם חלק מהסטודנטים משתוממים, אבל שוב, מבחינה היסטורית זה אפשר להבין למה זה המצב. אפשר לא לאהוב את זה, אבל יותר, שוב, דברים שעד לפני זמן קצר נחשבו הומנים לחלוטין, מוצאים את כרטיס הכניסה לעולם של המדעים המדויקים, וגם לעולם של התקציבים הגדולים מהבחינה הזאת, באמצעות הסטטיסטיקה וההסתברות. שיתוף, האם שיתוף פעולה בין הדת לבין מחקר? תחומים שונים במדע או תחומים שונים במחקר? הרעיון של שיתוף פעולה בין תחומים שונים הוא לפחות דווקא להפך. זה רעיון שנהיה פחות ויותר, פחות פופולרי ככל שהתקופה המודרנית מתקדמת. מה שמאפיין את המדע המודרני ואת המחקר המודרני זה החלוקה למגירות וההתמחות בתחומים יותר ויותר ויותר מדוקדקים וקטנים. האידיאל ההשכלתי והרוחני של רוב מסורות הידע הקודמות, האידיאל העליון, היה איש האשכולות שבסופו של דבר מבין את הכל, או מבין לפחות את הבסיס של הכל. האידיאל של המדע המודרני הוא יותר ויותר חלוקת עבודה לדברים קטנטנים, ואם יש שיתוף פעולה בין, אפילו נגיד, לא יודע, נוירוביולוגיה לחקר הלב, זה כבר נחשב אינטרדיציפלינרי. אז מהבחינה הזאת המגמה היא הפוכה. אז זה המאפיין השני של המדע המודרני שמבדיל אותו מרוב מסורות הידע הקודמות, ההתבססות על תצפית אמפירית שמחוברות אחת לשנייה את התצפיות האלה באמצעות מתמטיקה, יותר ויותר באמצעות סטטיסטיקה והסתברות. המאפיין השלישי של המדע המודרני שדיברנו עליו, אז באמת המדע המודרני הוא קשה לעיכול לרוב בני האדם, משתי סיבות עיקריות, או אולי משלוש סיבות. דבר ראשון, כי אין בו אמיתות מוחלטות. בני האדם אוהבים בדרך כלל, שאומרים להם, זה המצב וגמרנו. הם לא אוהבים את החוסר בהירות הזה של המדע המודרני.
עוד סיבה שקשה לאנשים עם המדע המודרני, זה שהוא מזלזל בדעות הקדומות ובשכל הישר שלנו. והסיבה השלישית שקשה איתו, שיותר ויותר מבוסס באמת על כלים מתמטיים, ובפרט סטטיסטיקה והסתברות, שהמוח שלנו פשוט לא בנוי לעבוד ככה. אם אתם זוכרים את השיעור על הכתב, אז כתב דיברנו על זה, שמבחינה אבולוציונית האדם לא התפתח לחשוב בצורה מתמטית. ולכן מאוד מאוד קשה לרוב האנשים להתמודד עם גופי ידע שבאים בצורה של מודלים מתמטיים. הרבה יותר קל לנו עם נגיד סיפורים. אז מכל הסיבות האלה, המדע המודרני הוא קשה לעיכול, הוא מפחיד, הוא מאיים. אבל הגלולה המרה הזאת מצופה בסוכר מאוד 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 מתוק, שבלעדיו המדע המודרני מזמן היה נעלם. והסוכר המתוק שמצפה את הגלולה זה הכוחות החדשים שהמדע באמת מצליח להעמיד לרשות בני האדם. וגם פה אנחנו יכולים לחזור לפרנסיס בייקון, ההוגה הגדול של הזרם האמפיריציסטי, בסוף המאה ה-16 וראשית המאה ה-17. ב-1620 פרנסיס בייקון מפרסם את הספר הגדול שלו, הכלי החדש, ששם הוא קובע אולי את הקביעה, את הסיסמה החשובה ביותר של המהפכה המדעית, שידע הוא כוח. משהו שהיום נשמע הדבר הכי בנאלי והכי טריוויאלי בעולם, אבל אז היה מהפכני בצורה בלתי רגילה מבחינת המשמעויות שלו. הכוונה של פרנסיס בייקון הייתה שכאשר אנחנו מגלים ידע חדש, זה עשוי להעמיד לרשותנו כוחות חדשים ולאפשר לנו לעשות דברים שעד היום לא היינו מסוגלים לעשות. יותר מזה, וזה באמת עוד יותר מהפכני מבחינה מחשבתית, המבחן האמיתי של ידע, לפי הגישה הזאת, זה לא השאלה אם הוא נכון או לא נכון, אלא השאלה אם הוא מאפשר לנו לעשות דברים שלא יכולנו לעשות קודם או לא. הגישה המיינסטרימית במדע זה שאף תיאוריה מדעית היא לא נכונה במיליון האחוז, במאת האחוזים. בסופו של דבר תמיד תתגלה תיאוריה יותר טובה ממנה, או התגלות הצפיות שלא לגמרי מסתדרות איתה. אף פעם אין לנו את מלוא הידע. לכן, האמת היא לא קנה מידה טוב למדוד את הידע שלנו, כי תמיד הידע ייכשל במבחן הזה. אין לנו את מלוא האמת. במקום זה, אמת המידה החדשה לידע זה התועלת הפרקטית שלו. תיאוריה שנשמעת מופרכת לחלוטין ושיש איתה המון המון בעיות, אבל נגיד מאפשרת לנו לעשות משהו שלא יכולנו לעשות קודם, לבנות את זה כלי טייס חדש, לרפא מחלה שלא ידענו לרפא קודם, זה ידע. תיאוריה מדהימה, יפה, נפלאה, שאין לה שום השלכות פרקטיות, לא ממש תזכה לאהדה רבה. אבל הכלים החדשים שהמדע מעמיד לרשות האדם, יכולים להיות כלים מחשבתיים, נניח כלי מתמטי לחישוב גיל התמותה הממוצע, או לחזות כמה יצמח המשק הישראלי בשנה הבאה, אז המדע מעמיד לרשותנו לפעמים כלים מחשבתיים, אבל מי שנמצא במרכז של תשומת הלב, אלה כלים חומריים טכנולוגיים. ב-500 השנים האחרונות נוצר קשר כל כך הדוק בין מדע לבין טכנולוגיה, שהיום אנשים רבים נוטים לבלבל בין שני המושגים האלה, ולחשוב שמדע וטכנולוגיה זה בעצם אותו דבר, ושאי אפשר לפתח טכנולוגיה חדשה ללא מחקר מדעי, ושמצד שני אין שום טעם במחקר מדעי אם הוא לא מאפשר לנו לפתח טכנולוגיה חדשה. ואחד הדברים הכי קשים והכי חשובים להבין לגבי ההיסטוריה של הסיפור הזה, זה שהקשר בין מדע לטכנולוגיה הוא זיווג מאוד מאוד טרי. לפני 1500, ברוב התרבויות וברוב התקופות, מדע וטכנולוגיה הם תחומים לגמרי נפרדים. כשבתחילת המאה ה-17 בייקון מציע לקשור בין מדע לטכנולוגיה, זה עדיין רעיון מהפכני מאוד. לאורך המאות ה-17 וה-18 הקשר בין מדע וטכנולוגיה לאט לאט מתהדק, אבל ממש על ניסויים בין שני הדברים האלה, מדע וטכנולוגיה, אפשר לדבר רק מהמאה ה-19. אפילו בשנת 1800, שליטים שרצו צבא חזק
או בעלי עסקים שרצו עסק מסגשג, בדרך כלל לא העלו בדעתם שבשביל זה הם צריכים לממן מחקרים בפיזיקה או באנתרופולוגיה או בהנדסת חומרים או בכלכלה. עכשיו, פה ושם יש תקדימים. זאת אומרת, היסטוריונים טובים יכולים למצוא תקדימים לכל דבר. אבל הדבר המהותי בהיסטוריה זה לא למצוא איזה תקדים, אלא להבין את הזרם הכללי, להתעלות מעל העצים ולראות את היער. ובהכללה אפשר לומר שרוב השליטים ואנשי העסקים בהיסטוריה עד 1800, הם בהחלט מימנו מחקרים על טבע היקום, אבל לא בשביל לפתח טכנולוגיה חדשה, אלא בשביל לשמר ידע קיים ולשמר את הסדר הדתי והחברתי והפוליטי. היו המצאות טכנולוגיות כמובן גם לפני המהפכה המדעית וגם לפני 1800, אבל רוב ההמצאות הטכנולוגיות הקודמות לא נבעו ממחקר מדעי, הם נבעו משיטות של ניסוי וטעייה של בעלי מלאכה. הרעיון של מחלקת מחקר ופיתוח, כלומר איזשהו תחום שאחראי בו זמנית על מחקר ועל פיתוח, היה זר לממלכות, לצבאות, לעסקים, למוסדות חינוך. הם התעניינו מעט מאוד בפיתוח, ובכל מקרה, גם אם התעניינו, הם לא חשבו שיש ממש קשר בין פיתוח לבין מחקר. היום כמובן המצב הוא שונה לחלוטין. חברות עסקיות משקיעות ללא הרף חלק גדול מהרווחים שלהם במחקר מדעי חדש. נגיד חברות תרופות כמו טבע משקיעות חלק ניכר מהתקציב שלהם כל שנה במחקר מדעי כדי לפתח תרופות חדשות. חברות אחרות, נניח חברות למכוניות, נגיד פז'ו או טויוטה או מרצדס, משקיעות כל שנה הרבה כסף במחקרים בהנדסת חומרים ופיזיקה וכימיה בשביל הדור הבא של מנועים ומכוניות. נגיד תעשיית העופות או החלב מממנת מחקרים בגנטיקה ובזואולוגיה. יש קו ישר שמוביל מהמעבדה לפס הייצור במפעל, משם לחשבון בנק ומשם חזרה למעבדה. וזה משהו שעליו כל העולם שלנו היום בנוי, וזה משהו שהיה זר בצורה בלתי רגילה לבני אדם עד לפני זמן מאוד מאוד קצר. יצרני עגלות, נגיד בימי הביניים, לא העלו בדעתם להפריש כל שנה חלק מהרווחים למחקרים בהנדסת חומרים ובפיזיקה. דור אחר דור אחר דור ייצר את אותן עגלות, ואם פה ושם מישהו עשה איזשהו פיתוח, זה היה תוצאה של נגר או נפח עם יוזמה מקומית, שבדרך כלל אף פעם לא היה באף אוניברסיטה, ואפילו לא ידע קרוא וכתוב. ההבדל הזה, המקום שאולי הוא בולט הכי הרבה, זה בתחום הצבאי. בעידן המודרני, הקשר בין מדע לבין נשק הוא בלתי ניתן לניתוק. אחת המערכות הכי חזקות והכי חשובות בעולם, זה הקומפלקס המדעי-תעשייתי-צבאי. הקומפלקס הזה אחראי לחלק לא מבוטל מהפיתוחים הטכנולוגיים בעולם, מהטכנולוגיות החדשות. אם למשל תשאלו מה האירוע בהיסטוריה שקידם את המדע והטכנולוגיה יותר מאשר כל אירוע אחר, מלחמת העולם השנייה מנצחת עם יד אחת קשורה מאחורי הגב. סך הידע שהיה לבני אדם, לא רק על פיזיקה וכימיה, אלא גם על פסיכולוגיה וכלכלה וסוציולוגיה, והידע גם הטכני שעמד לרשותם, באחד לספטמבר 1945, היה גדול בצורה מאוד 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 משמעותית ממה שהוא היה באחד לספטמבר 1939. המודל של פרויקט מנהטן, פרויקט פיתוח הפצצה האטומית, הוא מאז נר לרגליהם של פוליטיקאים וגנרלים בכל העולם. בכל פעם שמדינאים או גנרלים נתקלים בבעיה, טקטית או אסטרטגית או מדינית, שהם מתקשים לפתור על ידי תמרון צבאי או פוליטי מסוים, הם מקווים שמדענים יעזרו להם לצאת מהבעיה על ידי פיתוח טכנולוגי. השבוע הייתה לנו באמת דוגמה מצוינת לגישה הזאת. ירי הקסאמים מרצועת עזה נולד כתוצאה מפיתוח טכנולוגי פלסטיני, ובאמת הרבה מאוד קיוו שהוא ייפטר לא על ידי תמרון מדיני או פוליטי או מבצע צבאי כזה או אחר, אלא פשוט על ידי זה שניתן עוד כסף למחקר במעבדות, ברפאל ובתעס, באוניברסיטאות וכן הלאה, ומהמחקר הזה
תצא טכנולוגיה חדשה, לייזר שמיירת קסאמים, או טיל שמיירת קסאמים, או משהו, וזה יפתור את הבעיה. במקום, וזה באמת הפכה להיות אבן דרך בסיסית במחשבה המודרנית, על יותר ויותר בעיות שפעם קוטלגו כבעיה מדינית, או בעיה צבאית, או בעיה מוסרית, או בעיה חברתית, באים ואומרים, לא, זה בסך הכל בעיה טכנית. צריך לתת כסף למדענים שיפתחו טכנולוגיה חדשה, והבעיה הזאת תיפטר בצורה טכנית. ומלא פעמים זה באמת עובד. ומה שנכון לסכסוך הישראלי-פלסטיני, שיש הרבה אנשים, לפחות בישראל, שמקווים שהוא ייפטר פשוט עם פתרון טכנולוגי, לא עם מסע ומתן או ויתורים כואבים או בדק בית או משהו כזה, פשוט פיתוח טכנולוגי יפתור את הבעיה. באותו אופן יש הרבה אנשים, נגיד בארצות הברית, שמקווים שגם המלחמה נגד הטרור, זה בסך הכל בעיה טכנית, הבעיה של הטרור. תנו עוד כמה מיליארדים לתעשייה של ננו-טכנולוגיה וביוטכנולוגיה, ולאמריקאים יהיה זבובים ביונים בכל מקום, שאוסמה בן לאדן במערה הכי נידחת באפגניסטן לא יוכל להכין כוס קפה בלי שאיזשהו זבוב ביוני על הקיר מיד ישדר את זה ללנגלי ואוג'יניה, המטה של ה-CIA. יש כבר זבובים כאלה, הם עוד לא מבצעים למיטב ידיעתי, אבל זה כבר בשלב מאוד מתקדם של פיתוח. נדבר על הטכנולוגיות האלה של סייבורגים, של שילוב בין גוף אורגני לכל מיני חלקים לא אורגניים בשני השירים האחרונים. פיתוח מאוד נחשף אחר, נניח של הגנה על שדות תעופה, זה סורקי מוח משוכללים, FMRI, שכבר קיימים, שאמורים לזהות אנשים עם מחשבות כעוסות ואלימות בזה שהם עוברים, הם עוברים דרך איזשהו שרבול בשדה תעופה, הסורק סורק להם את המוח ומיד מזהה שהאנשים האלה יש להם איזה משהו אלים עכשיו בראש. אי אפשר לדעת אם מה שיש להם משהו אלים בראש זה להרביץ לנהג מונית שרימה אותם בתעריף בדרך לשדה תעופה, או לפוצץ את המטוס, אבל אפשר להפריד אותם לצד ולקחת לחקירה ולא צריך את כולם. אז גם זה נגיד עוד מחשבה של איך נפתור את זה, פשוט בעזרת פיתוח טכנולוגי. והרבה מאוד נניח מכל התעשייה של מדע בדיוני, של ספרות וקולנוע בנוי על בדיוק אותו רעיון, שהטכנולוגיה משנה לחלוטין את כללי המשחק. מכל הפיתוחים אולי שצבאות היום בעולם הכי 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 רוצים, אז הפיתוח שהכי נחשף זה לא לייזר מיירת קסאמים, וזה לא סורקי מוח משוכללים, אלא זה נשק על הרג. צבאות, לפחות מערבים ולא רק מערבים, מסיבות מוסריות ופוליטיות, מאוד קשה להם היום להתמודד עם לוחמת גרילה ועם מתקוממויות עממיות. הדבר שהם הכי הכי חולמים עליו בלילה, זה נשק על הרג יעיל. כלומר, משהו שמאפשר לפזר בצורה טכנית התקוממויות והפגנות, בלי שאנשים מתים, וזה מיד מגיע לכותרות של כל החדשות ברחבי העולם. אלדוס אקסלי, לדוגמה, בעולם חדש אמיץ, שפורסם ב-1932, שהוא אולי ספר הנבואה המדהים ביותר של המאה ה-20, הוא הצליח למשל לחזות את תוכניות הריאליטי בטלוויזיה, לפני שבכלל הייתה טלוויזיה. אז אלדוס אקסלי למשל חוזה, מה שמדהים בו זה שבעצם הימים, ב-1932, שכולם מסביבו רואים את הדיקטטורות הדכאניות שצומחות בברית המועצות, באיטליה, בסופו של דבר בגרמניה, הוא חוזה עולם עתידים שבו שולטים בבני אדם לא על ידי דיכוי ברוטלי, אלא על ידי הנאות. בעולם של אלדוס אקסלי, האופן שבו שולטים בבני אדם זה שכל אחד מקבל כדור אחד ליום, לא כדור עופרת, אלא כדור שגורם להרגשות מאוד נעימות כל היום. לא משנה מה המצב הפוליטי או החברתי או הכלכלי, כולנו מרגישים נורא נורא טוב כל הזמן. ובמקרים המאוד נדירים שיש איזושהי הפגנה או הפרת סדר, המשטרה מפזרת את זה עם גז עושר, לא גז מדמיע, אלא גז עושר, שפשוט ממלא את ההפגנה בכל האנשים מתמלאים בהרגשה של שלווה והרמוניה ושמחה, וההפגנה מתפזרת. גם תחשבו איזה יופי, נגיד את ההפגנה בבילעין, היה אפשר לפזר עם גז עושר במקום עם כדורי גומי וגז מדמיע. אז עובדים על זה, עוד אין לגמרי תוצאות. אבל מה שחשוב להבין, לא משנה הפיתוחים הספציפיים, זה שכל צורת המחשבה
הזאת של יש לנו בעיה, אולי פשוט נמציא איזושהי טכנולוגיה חדשה, הצורת המחשבה הזאת היא זרה לחלוטין לרוב הממלכות והצבאות והאימפריות בהיסטוריה. הרבה אנשים היום מדמיינים בטעות את המהלך של ההיסטוריה הצבאית, כאילו הוא תמיד היה בנוי על המצאות טכנולוגיות, אבל רוב ההיסטוריה, המהפכות הצבאיות הגדולות היו ארגוניות ולא טכנולוגיות. רוב האימפריות בהיסטוריה עד העת החדשה לא קמו תודות לטכנולוגיה מהפכנית ולא הקדישו מחשבה לפיתוח של טכנולוגיה חדשה. הערבים למשל לא כבשו את האימפריה הססנית בעזרת כלי נשק חדשניים. לסלג'וקים לא היה שום יתרון טכנולוגיה לביזנטים. למונגולים לא היה שום יתרון טכנולוגיה לסינים. להפך, בכל המקרים האלה היתרון הטכנולוגי היה לטובת הצד המפסיד. זה לא עזר לסינים, שהיה להם טכנולוגיה הרבה יותר טובה מאשר למונגולים. זה לא עזר לביזנטים, שהייתה להם טכנולוגיה יותר טובה מאשר לסלג'וקים. עוד דוגמה מאוד טובה זה הרומאים. הצבא הרומי נחשב אולי לטוב בצבאות העולם העתיק, אבל סוד ההצלחה שלו היה ארגון מאוד קפדני ויעיל ומשמעת ברזל. מבחינה טכנולוגית, לרומאים לא היה שום יתרון על הצבאות של קרטגו או של האימפריה הסלבקית או של המתחרים האחרים שלהם. לרומאים אף פעם לא היה מחלקת מחקר ופיתוח או תקציב למחקר ופיתוח. הנשק שאיתו הרומאים נלחמים בשנת 200 לספירה הוא פחות או יותר אותו נשק שאיתו הם נלחמו 400 שנים קודם לכן. פה ושם יש איזה שהם שינויים מינוריים, אבל הם באמת קטנים, והם רובם תוצאה של פיתוחים, של ניסוי וטעייה של אנשים בשטח, לא של איזשהו מחקר מסודר שממומן ויזום על ידי האימפריה הרומית. באותו אופן, האימפריות הסיניות לא משקיעות באופן יזום מאמצים ומשאבים בפיתוח טכנולוגיה חדשה. ההמצאה הצבאית החשובה ביותר אי פעם שהומצאה בסין, אבק השריפה, כמו שהזכרתי בשיעור הקודם, מי שמגלה אותה זה אלכימאים דאואיסטים שמחפשים סם לחיי נצח ומערבבים כל מיני דברים ובודקים מה יוצא, ובטעות ככה מגלים את אבק השריפה. וזה קורה במאה התשיעית, לוקח בערך 600 שנה בין הרגע שבו אבק השריפה מתגלה עד הרגע שבו נשק חם הופך להיות טכנולוגיה דומיננטית בשדות הקרב של אפרואסיה. 600 שנה. אף קיסר סיני, גם כשהמונגולים תוקפים, לא מכנס איזשהו פרויקט מנהטן מדיבלי את טובי המוחות של האימפריה כדי לפתח נשק פלא חדש שיביס את המונגולים. המצב הזה מתחיל להשתנות רק במאות ה-15 וה-16, ואפילו ב-1800 עדיין רוב השליטים לא חושבים בצורה הזאת. דוגמה קלאסית זה נפוליון. נפוליון, הצבא שלו בקרב ווטרלו ב-1815, נלחם עם אותה טכנולוגיה פחות או יותר של הצבא המהפכני בקרב ולמי, הקרב הראשון של המלחמות המהפכניות והנפוליוניות ב-1793. כל השנים שנפוליון בשלטון הוא לא משקיע כמעט כלום בפיתוח של טכנולוגיה צבאית חדשה. להפך, הוא היה, למרות שהוא בא מהזרוע הכי טכנולוגית של הצבא, הוא תותחן, אין לו הרבה אמון בפיתוחים טכנולוגיים חדשים. אנשים באים אליו עם הצעות לצוללות ולכלי טייס, והוא דוחה אותן. למעשה, למהפכנים לפני נפוליון, היה כבר זרוע אווירית, היה חיל אוויר, שמורכב מכדורים פורחים, שהתפקיד שלהם היה לסייר ולתצפת. כשנפוליון עושה הפיכה ותופס את השלטון, הוא עושה רפורמה בצבא, ואחד הדברים שהוא עושה זה לבטל את חיל האוויר הצרפתי, כי הוא אומר, מה זה השטויות האלה, כדורים פורחים, ומבטל את הזרוע הזאת, ולוקח עוד כמה עשרות שנים עד שזה חוזר לתמונה. רק העלייה של הקפיטליזם והמהפכה התעשייתית במאה ה-19 ממסדים סוף סוף את הקשר בין מדע לבין תעשייה צבאית וטכנולוגיה צבאית, ומהרגע שהקשר הזה ממוסד, הוא הופך להיות אחד המנועים, אחד הגורמים החשובים ביותר בהיסטוריה המודרנית. שאף פעם לא עבדה, זאת אומרת, לאונרדו דה וינצ'י
באמת יש לו כל מיני סיוטוטים לטנקים ולמסוקים ולדברים כאלה. אף אחד מהדברים האלה לא ממש עובד. אף אחד, אנשים משקיעים באותו זמן בביצורים חדשים, בתותחים חדשים, אבל רוב הדברים האלה באים באמת משיטות של ניסוי ותאייה. הרעיון של להשקיע באופן מסודר במשך שנים בכל מיני לאונאודרים, באיזשהו מוסד שיחקרו לעומק פיזיקה וכימיה ומדע, ומתוך הידע המדעי שלהם יפתחו טכנולוגיה חדשה, יש לזה שוב, יש לזה פה ושם ניצנים, כלומר זה מתחיל לקרות ב-1500, באמת לאונאודו עם הטנקים והמסוקים שלו הוא אחד מהדוגמאות הראשונות, אבל לוקח לזה הרבה זמן לתפוס מספיק תאוצה כדי שזה באמת ישפיע על הצבא ועל הכלכלה. זאת אומרת, אף אחד מהפיתוחים של לאונאודו לא באמת עובד ולא באמת נוכנס לשימוש. הם קוריוזים מעניינים, אבל לא מעבר לזה. שוב, זה לא קורה ביום אחד המהפכה הזאת. זה מתחיל בערך ב-1500 עם אנשים כמו לאונאודו, אבל זה באמת משפיע באופן מהותי על הדרך שבו מדינות מתנהלות, מלחמות מתנהלות. בתחום הצבאי רואים את זה באופן חד משמעי רק במאה ה-19. זה לא שהיה לא היה כלום לפני המאה ה-19. שום דבר לא קורה ביום אחד. זה תהליך הדרגתי. אבל אם אתה ב-1550 מנסה להבין מה מניע את ההתפתחות של הצבא ושל הפוליטיקה, מחקרים מדעיים, זה נמצא איפשהו בתחתית הסולם. יש מקומות שבו המחקר המדעי הוא הרבה יותר קריטי, אבל לא בפיתוח של טכנולוגיה צבאית. שוב, מפתחים טכנולוגיה צבאית, אבל לא על ידי מחקר מדעי. מפתחים טכנולוגיה צבאית על ידי שיטות של ניסוי ותאייה. זה לא שפיזיקאים בונים תיאוריות על העולם, ומהתיאוריות האלה גוזרים כלי נשק חדשים. אוקיי, אז מה שקורה במהפכה המדעית זה באמת שלושה דברים עיקריים. בני אדם לומדים להודות בבורות שלהם, הם לומדים להשיג ידע חדש על ידי כימות של נתונים אמפיריים, זאת אומרת כימות בכף, מתמטיקה, והם לומדים לחשוב על ידע מדעי כמשהו שמעניק כוחות חדשים, ובפרט טכנולוגיות חדשות. החיבור הזה בין מצד אחד ההודעה בבורות, אנחנו עדיין לא יודעים הכל, לבין הרעיון שידע הוא כוח, החיבור בין שני אלה מוליד את האידיאל הגדול ביותר של העידן המודרני ושל המהפכה המדעית, שזה האידיאל של הקדמה. עד המהפכה המדעית, רוב התרבויות כאמור חושבות שהן כבר יודעות את כל מה שיש לדעת, אין יותר משהו חשוב שצריך לגלות, מכאן נובע שאין יותר לאן להתקדם, אפשר להידרדר או לדרוך במקום, אבל לא להתקדם. לגבי האסלאם למשל, התקופה הטובה ביותר בהיסטוריה הייתה ימי הנביא מוחמד. אנחנו בהווה הידרדרנו בהשוואה לאותו תור זהב קדום, ופסגת השאיפות היא להחזיר עטרה ליושנה, לחזור למצב ולתנאים ששררו בימי הנביא מוחמד. באותה מידה גם עבור הנצרות, הקונפוציאניזם, הבודיזם, אי אפשר להתקדם מעבר לאותו תור זהב קדמון, מעבר לאותו רף שהציבו החכמים הגדולים או האלים הגדולים בעבר. מה שהלך יד ביד עם התפיסה הזאת, זה הרעיון שהעולם מלא בבעיות שבני האדם אף פעם לא יוכלו להתגבר עליהם, לפחות לא בכוחות עצמם. בעיות כמו רעב, בצורת, מחלות, פגעי מזג אוויר, עוני, מלחמות, זקנה ומוות. אם אפילו ישו או קונפוציוס או מוחמד לא הצליחו לפתור את הבעיות האלה, למרות שהם ידעו כל מה שיש לדעת, איך אפשר לצפות שאנחנו נפתור את הבעיות האלה? יכול להיות שפעם יתערב כוח מחוץ לעולם, אלוהים יתערב, ימות המשיח, אפוקליפסה, משהו יבוא ויפתור את הבעיות האלה, אבל בני אדם לבד אין להם סיכוי. וכל המיתולוגיות והסיפורי האגדות וכתבי הקודש של התרבויות הקדם מודרניות מלאות בסיפורים שהמסר שלהם זה שיש גבול למה שבני אדם מסוגלים לעשות, יש בעיות שהם אף פעם לא יפתרו, וכל מי שחושב אחרת הוא חוטא בחטא יהירות וגורלו יהיה רע ומר.
סיפור מגדל בבל, סיפור איקרוס, סיפור דג הזהב, סיפור הגולם, אלפי סיפורים אחרים הסבירו לבני אדם שיש גבול ליכולות שלהם, וניסיון לחצות את הגבול הסתיים רע. כשהתרבות המודרנית מכריזה על הבורות של בני אדם, וכשההודעה בבורות מזווגת עם הרעיון שידע הוא כוח, הזיווג הזה מוליד את הרעיון שבעצם ההיסטוריה יכולה להתקדם, ושאין גבול ליכולות של האדם. או לפחות לא גבול הכרחי. אם יש דברים מאוד מאוד חשובים שאנחנו עדיין לא יודעים, אפשר לקוות שכשנגלה את הדברים החשובים האלה, נוכל לפתור בעיות שכרגע נראות לנו בלתי פתירות. בצורתו הקיצונית, אידיאל הקדמה מניח או טוען שאין דבר כזה בעיה בלתי פתירה. הדבר היחיד ששם גבול ליכולת שלנו לפתור בעיות זה הבורות. וברגע שיש לנו את האומץ להודות בבורות שלנו, נפתחת הדרך לגלות ידע חדש שיתרגם לכלים וכוחות חדשים שיפתרו גם את הבעיות הבלתי פתירות. אם אנחנו צובלים מפגעי מזג אוויר, מעוני, ממחלות, מרעב, מזקנה, אפילו ממוות, יש לזה סיבה אחת ויחידה, וזה שחסר לנו ידע. אם נשקיע מספיק זמן וכסף במחקרים המתאימים, הידע החסר יתגלה, ולא יהיו יותר עניים, לא יהיו יותר רעבים, לא יהיו יותר מלחמות, ובסופו של דבר גם לא יהיו יותר זקנים ומתים. דוגמה יפה לזה, לאיך זה עובד בצורה מוצלחת, זה אולי אחד הסיפורים הידועים ביותר במיתולוגיה המדעית, אם אתם רוצים. סיפור נכון, אבל כבר קיבל מעמד של מיתוס. זה הברק. בני אדם בתרבויות רבות האמינו שהברק זה הפטיש של אל או אלים זועמים, שבאמצעותם הם מאנישים את החוטאים. באמצע המאה ה-18, הברק עורר את הסקרנות של בנג'מין פרנקלין, מדען ואיש אשכולות, שבין עיסוקיו הרבים גם מצא זמן לחקור את החשמל. באחד הניסויים המדעיים המפורסמים ביותר והפשוטים ביותר בהיסטוריה, פרנקלין מעיף עפיפון בזמן סערת ברקים, כדי לבדוק מה זה הברק. הוא משער שהברק זה רק זרם חשמלי, והתצפיות שהוא אוסף מאששות את ההשערה שלו, ובעזרת התצפיות האלה, והמחקר התיאורטי שפרנקלין עושה על אנרגיה חשמלית, הוא מפתח את כלי הברק. כלי הברק הוא כלי שמשמש כדי לפרוק עננים מהמטען החשמלי המסוכן שלהם לפני שהם יוצרים ברקים. פרנקלין נותן לבני אדם את הכוח לפרוק את האלים מנשקם, נחתה כמה שנחתה, והתרגזו האלים כמה שהתרגזו, מאז פרנקלין הם כבר לא מסוגלים להקות אותנו בברקים. דוגמה יפה אחרת זה הבעיה של העוני. עוני נתפס בתרבויות רבות כחלק מהותי ונצחי מהעולם הזה. למשל בברית החדשה יש סיפור מפורסם, שזמן קצר לפני הצליבה שלו, ישו התארח בבית של שמעון המצורע, לא רחוק מפה, ובאה אישה מתלמידותיו, מחסידותיו, ויצקה על רגליו פח של שמן מאוד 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 יקר, ועשתה לו מסאז' ברגליים. התלמידים של ישו שעמדו שם גערו באישה הזאת, שבזבזה סכום כסף כל כך גדול על מסאז' לרגליים, ולא נתנה אותו צדקה לעניים, ואז ישו גואר בהם ואומר להם שהאישה עשתה מעשה טוב, ומסביר שהעניים איתכם תמיד, ובכל עת שתרצו תוכלו להיטיב עמם, אבל אני לא תמיד אני איתכם. וזה הרמז לכך שעומדים לצלוב אותו. זה הבשורה על פי מרקוס, פרק י' ד' פסוק ז'. במילים אחרות, אפילו כשיבוא המשיח עדיין יהיו עניים. היום פחות ופחות אנשים, ובכלל זה פחות ופחות נוצרים, מקבלים את הגישה הזאת של ישו. העוני נתפס יותר ויותר כבסך הכל בעיה טכנית, שלא צריך לחכות לאלוהים או למשיח כדי לפתור אותה. הן לדעת קומוניסטים אדוקים והן לדעת קפיטליסטים אדוקים, אם רק ניישם את מיטב המחקרים בכלכלה, במדע המדינה,
באגרונומיה, ברפואה, בסוציולוגיה, בפילוסופיה, לא יהיה יותר עוני בעולם. אם יש עדיין עוני בעולם, זה אחת משתי דברים, או שלא השקענו מספיק כסף במחקרים הנכונים, בסוציולוגיה וכלכלה ואגרונומיה וכן הלאה, או שאנחנו לא מיישמים את המחקרים האלה מאיזושהי סיבה, ואז צריך להשקיע עוד כסף במחקרים במדע המדינה וסוציולוגיה וכלכלה, להבין למה לא מיישמים את הממצאים של המחקרים הקודמים. ובאמת זה עובד, כלומר, העוני בעולם, לפחות העוני הקשה, עוני קשה זה עוני שגורם למוות של בני אדם. יש ויכוח עצום על מה זה עוני ומה מגדיר עוני ומהו קו העוני. מבחינה היסטורית יש קו עוני אחד מאוד מאוד ברור. הקו האדום של העוני זה עוני, כלומר מחסור במזון, בביגוד, במצרכים בסיסיים, שמביא במהירות למוות של הבן אדם. רוב ההיסטוריה, עוני כזה היה חזיון נפוץ בכל התרבויות. באמת התפיסה הייתה שמה לעשות, זה העולם, אנשים עניים, אנשים מתים, אין מה לעשות, אולי בעולם הבא, או כשיבוא המשיח זה ייפטר. בעולם שלנו, בחלק מאוד מאוד גדול מן העולם, אין כבר עניים, במובן הזה של המילה. יש עדיין אנשים שסובלים קשות מאפליה, שאין להם אותם הזדמנויות בחינוך, בבריאות, בתעסוקה וכן הלאה. אבל אנשים שפשוט מתים תוך כמה ימים כתוצאה מזה שאין להם מה לאכול או אין להם בגד ללבוש, זה תופעה שמצומצמת לאזורים מאוד ספציפיים בעולם, וגם באזורים האלה זה בדרך כלל תוצר של תנאים פוליטיים קיצוניים כמו מלחמות אזרחים. באמת הבעיה של העוני החמור, העוני הממית, שכל ההיסטוריה, אחת הבעיות הכי גדולות של האדם, נפטרה. אולי תחזור בעתיד, לא יודע, אבל נכון ל-2011 אפשר לעשות וי על הבעיה הזאת. מכל הבעיות הבלתי פתורות אבל שעתידו את האדם לאורך ההיסטוריה, הבעיה הכי הכי מעניינת והכי מטרידה זה לא העוני, אלא הבעיה של הזקנה ושל המוות ושל המחלה. עד העידן המודרני, רוב הדתות והאידיאולוגיות הניחו כמובן מאליו שהמוות הוא בעיה בלתי פתירה. ורבות מהן, אם לא רובן, הפכו את המוות ואת מה שקורה אחרי המוות למקור המשמעות העיקרי של החיים. תנסו רגע לדמיין את האסלאם, או את הנצרות, או את הדת של מצרים הפרעונית, בעולם שאין בו מוות. כל הדת מיד קורסת. הדתות האלה אמרו לבני אדם שהם צריכים להשלים עם המוות, ולחיות את החיים לאורו של המוות, ולא לנסות לפתור אותו ולחיות לנצח. טובי המוחות בהיסטוריה עסקו במתן משמעות למוות, ולא בניסיון להצר את הממלכה שלו. זה למשל המסר של האפוס הקדום ביותר שהגיע לידינו, אפוס גילגמש, משומר הקדומה מלפני 5,000 שנה. אפוס גילגמש מספר על האדם החזק והמוכשר ביותר בעולם, גילגמש מלך ערך, שהיה לו הכל, ואיש לא היה מסוגל לעמוד בפניו, עד שיום אחד מת חברו הטוב של גילגמש, אנקידו. גילגמש ישב ליד הגופה של אנקידו במשך ימים ארוכים, עד שפתאום שם לב לתולעת שנפלה מהאף, מהנחיר של אנקידו, וכשהוא רואה את הדבר הזה, הוא מזדעזע עד עמקי נשמתו, אוחזת אותו אימה נוראית וגומלת בליבו החלטה שהוא גילגמש לא ימות. הוא ימצא דרך לנצח את המוות. וגילגמש יוצא מהארמון שלו בערך לחפש מוצא מהמוות, הוא נודד בכל העולם והוא נכשל כמובן. כל מה שהוא מגלה במסע שלו זה כשהאלים יצרו את האדם, הם קבעו את המוות כגורל הבלתי נמנע שלו, והאדם צריך פשוט ללמוד להשלים עם זה. מי שבאמת מאמין בקדמה, ויותר ויותר אנשים היום בעולם, לא מקבלים את הגישה התבוסתנית הזאת. למרות שעדיין רק מעטים קוראים לילד בשמו, מי שבאמת מאמין בקדמה נוטה להאמין שהמדע בסופו של דבר יוכל להגשים את החזון של גילגמש, ושבעצם הפרויקט הגדול של המהפכה המדעית, פרויקט הדגל, זה לא לפתח לייזרים, וזה לא לפתח חלליות, אלא זה לנצח את המוות. זה בעצם שם המשחק האמיתי.
המחלה, הזקנה והמוות הם לא גזרות משמיים, הם בעיות טכניות. ואם רק נוכל להשיג את הידע המתאים ולפתח את הטכנולוגיה הנכונה, יהיה אפשר להתגבר לא רק על כל המחלות, אלא גם על הזקנה ועל המוות עצמו. יש ידע X שאם יהיה לנו אותו, זה הפתרון. אבל עדיין אין לנו אותו, אבל אנחנו עובדים על זה. טובי המוחות של העולם היום לא עסוקים בלתת משמעות למוות, אלא עסוקים בלחפש את ידע X, את הידע שיאפשר לנו סוף סוף להגשים את פרויקט גילגמש ולחיות לנצח. יש כבר פה ושם מדענים, כולל מדענים מהשורה הראשונה, לא כל מיני מעופפים אי שם, שטוענים שחלק מהאנשים שחיים היום, אולי חלק מהאנשים פה באולם, הם כבר בני על מוות. כלומר, עד שאתם תגיעו לגיל 60, 70, 80, כבר ימצאו דרכים לנצח את המוות, ולכן כבר היום, לפחות חלק מהאנושות, היא, בלי לדעת את זה, בת על מוות, נוקבים בתאריכים כמו 2050, 2100, בתור תאריך הקסם. באמת צריך רק לפצח משהו. חלק עובדים בכיוון של באמת פיצוח המערכות ההורמונליות, הפיזיולוגיות, הגנטיות, שאחראים על הזדקנות, מתוך מחשבה שאם רק נפצח אותן, נוכל לעצור את הזקנה ולגרום לתהליכי רגנרציה, ונניח, יש בעלי חיים שכבר הצליחו לעשות את זה במעבדות של הנדסה גנטית, למשל מין של תולעים מסוג קאנור הבדיטיס אלגנס, הצליחו להאריך את החיים, את אורך החיים הממוצע של התולעים האלה עם הנדסה גנטית פי שישה. במונחים של אדם זה אומר 480 שנה במקום 80 שנה, אבל כמובן שהאדם הוא הרבה יותר מורכב מאשר התולעת הזאת, אז זה יותר מסובך, אבל זה כבר לא מעבר להרי החושך של המחשבה. כיוונים אחרים שגם כן עליהם נדבר בשנות השיעורים האחרונים, זה כיוונים של סייבורגים, כלומר שילוב ישיר של מוחות עם חלקים לא אורגניים, עם טכנולוגיה לא אורגנית, עם מחשבים וכן הלאה, שזה פותח אפשרויות לגוף לפחות נצחי עם חלקי חילוף, או אפילו הטענה של המוח לתוך מחשב, כל מיני אפשרויות היום נפתחות לאיך אפשר לתת לבני אדם חיי נצח. אז נחזור לסוגיות האלה באמת בשני השיעורים האחרונים של הקורס, אבל אי אפשר לדעת כמה זמן באמת יצטרכו בשביל להשלים את פרויקט גילגמש, אבל אם מסתכלים אחורה ולא קדימה, זה כבר מדהים לראות כמה רחוק הגיעה הרפואה במלחמה שלה נגד המחלה והזקנה והמוות. אם חושבים מה ידענו ומה יכולנו לעשות ב-1910 או ב-1810 ומה אנחנו יודעים היום, אז השינוי הוא מדהים. ניתן כמה דוגמאות לסבר את האוזן. ב-1199, ריצ'רד לב הארי, מלך אנגליה ידוע מעלילות רובין הוד, נפצע מחץ בכתף השמאלית שלו בזמן שהוא צר על איזושהי יתירה. בימינו היו מדווחים על זה בחדשות כפצוע קל. ב-1199 אין אנטיביוטיקה ואין אמצעים יעילים של חיטוי וחבישה. הפצע השטחי בכתף של מלך אנגליה הזדהם והתפתח נמק. במאה ה-12, הדרך היחידה לעצור נמק זה לכרות את האיבר הפגוע ולקוות שלא יתפתח נמק באזור של הכריתה. לפעמים קורטים בשיטת סלמי את היד, חלק מתוך תקווה שבפעם הבאה לא יתפתח נמק. אבל הנמק אצל מלך אנגליה מתפתח בכתף, ואת זה אי אפשר לכרות. ולכן כולם עומדים חסרי אונים, כשהנמק הולך ומתפשט בגוף של מלך אנגליה, שאחרי שבועיים של איסורים קשים ביותר מת. אפילו במאה ה-19, לפני 150-200 שנה, טובי הרופאים לא יודעים איך עוצרים זיהום, איך עוצרים נמק. בתי חולים של שדה בזמן מלחמות, פשוט נהגו לכרות בסיתונות את הידיים ואת הרגליים של חיילים שספגו פגיעות גפיים. והניתוחים האלה נעשו ללא כל ההודמה, כי לפחות ברפואה מערבית לא היו אז חומרי ההודמה. חומרי ההודמה הראשונים, כלורופורם ומורפיום, נכנסים לשימוש רק באמצע המאה ה-19. בעידן שלפני זה, נגיד בזמן המלחמות של נפוליון,
אז קורטים את הידיים ואת הרגליים, פשוט חייל נגיד שנפגע ביד או ברגל, אז מביאים אותו לבית חולים של שדה, משכיבים אותו על שולחן, ארבעה חיילים תופסים אותו בידיים וברגליים שלו שלא יזוז, והרופא לוקח מסור ומנסר את הרגל, כל זה ללא הרדמה. ביום שאחרי קרב ווטרלו, ב-1815, יש לנו הרבה תיאורים, כולל ציורים, של איך נראה בית החולים של שדה ביום שאחרי הקרב. יש שם פשוט ערמות של רגליים וידיים ליד הבית חולים, כי זה מה שהם יודעים לעשות. באותה תקופה... דבר יותר מדהים שבאותה תקופה צבאות רוצים לנצל כמיטב היכולת את הכישורים האזרחיים של המגויסים שלהם, וזה עובדה ידועה שנגרים היו נשלחים הרבה פעמים לחיל הרפואה. כלומר, אם אתם נגר באזרחות וגייסו אתכם לצבא, אז או שתלכו להיות נגרים בצבא, לבנות כל מיני, לא יודע, עמודי תלייה ודברים אחרים שצריך בצבא, או לחיל הרפואה, כי הרוב מה שהמנתחים יודעים לעשות זה לקחת מסור ולנסר. ב-200 שנים שחלפו מאז קרב ווטרלו, המצב השתנה לבלי הכר. תרופות, זריקות וניתוחים מצילים אותנו היום משלל חבלות ומחלות, שאז היו פשוט גזר דין מוות. תוחלת החיים הממוצעת מזנקת מבין 25 ל-40, תלוי על איזה מדינה מדובר, לבין 67 ל-80 היום. המקום שבו המוות נוחל את התפוסות הקשות ביותר שלו, ב-200 שנים האחרונות, זה תמותת ילדים ותינוקות. לפני המאה ה-20, ברוב החברות, בין רבע לשליש מהילדים שנולדו לא זכו להגיע לבגרות. באנגליה במאה ה-17, 15% מהתינוקות שנולדים מתים לפני שמולה להם שנה, 33% מתים לפני שמולים להם 15%. באנגליה של היום, לעומת זאת, רק 0.5% מתים לפני גיל שנה, ורק 0.7% מתים לפני גיל 15. כדי להבין מה זה אומר בחיים של בני אדם, כדאי לנטוש את הסטטיסטיקות לטובת דוגמאות אינדיבידואליות. דוגמה מאוד מפורסמת, יש עליה הרבה מידע, היא לגבי משפחות המלוכה של אנגליה. אולי הדוגמה הכי... מזעזעת זה הסיפור של אדוארד הראשון, מלך אנגליה, ואשתו המלכה אלנור. הזוג המלכותי הזה נהנה מהתנאים הטובים ביותר שהיה אפשר לספק בימיהם באירופה. ארמונות פאר, חימום בחורף, כמה בגדים שאתם רוצים, כמה אוכל שאתם רוצים, צבא של משרתים שדואג לכל צורך שלכם. לבני הזוג נולדו, לפי הרישומים שבידינו, 16 ילדים. אלנור יולדת 16 ילדים בין גיל 14 לגיל 43 שלה, וזה הגורל של הנסיכים והנסיכות של בני הזוג. כשקחו בחשבון שלמיטב הדיעתנו, לבני הזוג אין אף מחלה תורשתית קטלנית כזאת או אחרת. הבת הבכורה נולדת ומיד מתה בלידה. בת נוספת קטרינה מתה או בגיל שנה או בגיל 3. בת שלישית, ג'ואנה, מתה בגיל חצי שנה. בן, ג'ון, מת בגיל 5. הבן הבא, הנרי, מת בגיל 6. הבת, אלנור, הצליחה לחיות עד 29. הראשונה, הילד השישי, היא הראשונה שמצליחה להגיע לבגרות. הבאה בתור, עוד פעם בת, שלא יודעים איך קראו לה, מתה בגיל 5 חודשים. הבת הבאה, ג'ואנה, מתה בגיל 35. בן אלפונסו מת בגיל 10, בת מרגרט מתה בגיל 58, היא הראשונה שמצליחה להגיע למה שהיום היה נחשב איזשהו סוג של גיל טוב למות. הבת הבאה ברנגריה מתה בגיל 2, בת ללא שם מתה זמן קצר אחרי הלידה, בת מרי מצליחה להגיע לגיל 53, בן ללא שם מת זמן קצר אחרי הלידה, בת אליזבת מתה בגיל 34, ובניסיון ה-16 אלנור סוף סוף מספקת את הסחורה, בן זכר יורש שמגיע לבגרות, אדוארד, שנולד ב-1284 ונרצח על ידי אשתו בגיל 43 בשנת 1327.
שוב, למיטב ידיעתנו, הם היו אנשים בריאים, זה לא איזה זוג עם מחלות הורשתיות איומות ונוראות, אלה פשוט היו התנאים של חיים בעולם של לפני הרפואה המודרנית. 62% מהילדים של בני הזוג המלכותי מתים. זה קורה במאה ה-13, אותו דבר קורה גם בתחילת המאה ה-18, סוף המאה ה-17, תחילת המאה ה-18. מלכת אנגליה באותו זמן, המלכה אן סטיוארט, כל הילדים שלה, בלי יוצא מן הכלל, והיו לה הרבה, היא שוב ושוב ושוב בהיריון מנסה להביא יורש. פעם אחר פעם היורשים האלה מתים. הכי מבוגר שבהם מצליח להגיע לגיל או 11 או 14 לפני שהוא מת. כשהמלכה עצמה מתה, היא לא משאירה אחריה אף יורש, ולכן את הכתר מקבל בן דוד דרגה שנייה שלה, הנסיך הבוחר גיאורג מנסיכות הנובר בגרמניה, שהיורשים שלו שולטים, לא שולטים, מולכים באנגליה עד ימינו. ככה מגיע בית הנובר לשלטון בבריטניה. תנסו לדמיין את זה במונחים מודרניים, זוג שמאבד 10 ילדים קטנים, שנה אחרי שנה עוד ילד מת ועוד ילד מת ועוד ילד מת ועוד ילד מת. נקודה אחרונה לפני שנסיים, אז באמת לא ברור אם המדע יצליח ומתי יצליח להשלים את פרויקט גילגמש ולנצח את המוות. מה שכן אפשר לומר זה שהדתות והאידיאולוגיות ששולטות היום בעולם כבר קטלגו מחדש את המוות כבעיה טכנית בלבד שאפשר להוציא אותה מהחשבון. עד המאה ה-18 רוב הדתות והאידיאולוגיות עסוקות באופן אובססיבי במוות ובמה שקורה לאדם אחרי שהוא מת, ומזה גוזרים את המשמעות של החיים. מהמאה ה-18 ואילך, האידיאולוגיות והדתות ששולטות בעולם, ליברליזם, קומוניזם, פמיניזם וכן הלאה, מתחילות להתייחס למוות כבעיה טכנית ומתעלמות ממנו בכל מה שנוגע למשמעות החיים. מה למשל קורה לקומוניסט אחרי שהוא מת? מה קורה לפמיניסטית אחרי שהיא מתה? מה קורה לקפיטליסט אחרי שהוא מת? אין, לא זו בלבד שאין תשובה לשאלה הזאת, אף אחד לא ממש מתעניין בה. תקראו את כל כתבי מרקס, אני לא חושב שהוא מתעסק בשאלה מה קורה לקומוניסט אחרי שהוא מת. באמת, כי הדתות והאידיאולוגיות המודרניות כבר באיזשהו מקום רואות קדימה, ואומרות, טוב, המוות הזה, זה בסך הכל בעיה טכנית, אם עוד 100 שנה כבר לא יהיה מוות, מה יקרה לי? אם משמעות החיים תהיה מבוססת על המוות, עדיף להוציא אותו מהחשבון. וזה משהו שכבר קרה, המוות היום אין לו משמעות חשובה במיוחד מבחינה אידיאולוגית. המלחמה במוות יש לה חשיבות אדירה, אבל המוות ולמה שקורה מאחוריו אין כבר משמעות. אז אנחנו נעצור בנקודה הזאת. הוא מתנגד להתקרבות. אבל יחד עם ההסתובבות...